שלום רב לכם וערב טוב, אנחנו כאן עם כל ענייני היום עד השעה 7. בהמשך אנחנו נעסוק בשאלת מועד סיום הסגר שמלווה את כולנו בחודש האחרון, ואנחנו כמובן נתעדכן בהקלות המתוכננות. אנחנו נשמע איך מתנהל עד כה היום הראשון של מתן החיסוני הקורונה לכלל האוכלוסייה בכל הגילאים, ואנחנו נצדיע כמובן לישראלים שעשו זאת וזכו באוסקר על פיתוח טכנולוגי מרהיב. קרולין גליק ועורך דין תומר נאור ילוו אותנו בחלק של הפרשנים. אבל קודם לכן, בחצות הלילה הסתגרו היום הרשימות לכנסת ה-24, ועם כל הדרמה שמלווה אותה עד הרגע האחרון, שכוללת חיבורים בין מפלגות לצד מעמדים שפורשים גם לפני כמה דקות, בעניין הזה אנחנו נאמר שלום רב לכתבנו הפוליטי, הלל ביטון רוזן, שנמצא בכנסת. ערב טוב לך, הלל. שלום, תודה, תודה רבה לך, הלל. אני מבינה לאחרונה שהחיבור בין עופר שלח לבין מפלגת העבודה פשוט קשה. עופר שלח מודיע בדקות האחרונות על פרישה בפייסבוק. למעשה כל הקלפים עדיין בידיים של מרב מיכאלי. אתה רואה סיבה שבגינה היא תתחבר עם הישראלים? כן, אז להבנתי היא לא תתחבר בסופו של דבר עם הישראלים, וגם רון חולדאי ככל הנראה בסופו של דבר לא יגיש את רשימתו לכנסת ה-24. אוקיי. הלל, אנחנו נחזור אליך בהמשך, אנחנו אצלך שמח, אנחנו נתעדכן איתך בהמשך הקרוב. אנחנו נעבור עכשיו לעצם ליאיר קראוס שלנו. אנחנו רוצים לדבר איתו. יאיר קראוס, שלום רב לך. כתב מקור ראשון, ערב טוב. טוב, היי. אהלן, הממשלה דנה בערכת הסגר. החליטו, לא החליטו, אנשים מבולבלים, מה קורה עם הסגר? הוא פג מחר ב-7 בבוקר, או שממשיך איתנו עוד כמה ימים, אולי אפילו כמה שבועות? אז קודם כל, דניאל, אולי אפשר כבר להרגיע את הציבור ולומר, אל תהיו מופתעים, מה שהיה ומה שיהיה. זאת אומרת, שעד מחר כנראה ב-7 בבוקר, לא נוכל לדעת האם ב-8 בבוקר אנחנו יוצאים מהסגר או לא יוצאים מהסגר, שעות ארוכות של דיונים בישיבת הממשלה, שלא צפויה להסתיים בקרוב, דנים בהם סביב הגישות השונות, גנץ שדורש לפתוח כמה שיותר כבר מחר, מערכת הבריאות בהובלת שר הבריאות אדלשטיין ואנשי המקצוע וראש הממשלה נתניהו שסבורים שזה מסוכן לפתוח היום, הם מבקשים להמתין עוד 3 ימים עד יום שני בבוקר, וזאת כדי לאפשר לעוד כ-200,000 ישראלים להיות מוגנים אחרי קבלת המנה השנייה, וכך זה יהיה בטוח יותר להוציא אותם החוצה. אז הדיונים שממשיכים, לפחות הוחלט העלאת גובה הכנסות למוסדות ומקומות, חנויות וגם מוסדות לימוד שיפרו את ההנחיות יעלו בשיעור משמעותי, כאשר ראש המל"ל אומר שהאתגר הגדול שעומד בפני הממשלה זה לפתוח, אבל בצורה שתבטיח את השליטה בתחלואה. אני מזכיר לך, ה-R כבר קרוב ל-1, משמעותי שכאשר הוא יחצה את ה-1 שוב פעם, למרות הסגר שאנחנו נמצאים בו כבר חודש, המחלה בהתפרצות שוב פעם, המגפה, וזה רגעים מאוד מסוכנים. הסגר, לפחות אנחנו מבינים שהוא מייצר בלימה ולא מונע הדבקות. אם עד היום זה הייתה הקונסלציה או קונספציה, שסגר יכול להיות הפתרון להכל אם לא הצלחנו לעשות שום דבר, כעת ברור שהסגר הוא לא הפתרון, מה שעוד יותר מקשה על הבעיה, וזו התמודדות לא פשוטה. כן, יאיר, תאמר לי בבקשה. החלטות יהיו כמובן רק בהמשך הלילה. אז ההחלטות בהמשך הלילה, יכול להיות שבכל זאת אנחנו נקום בבוקר ועדיין לא נדע מה קורה, או שיהיה לנו אי סגר של יום אחד, יפתחו ואז יחליטו לסגור, יכולה להיות סיטואציה כזו? אני מאוד מקווה שלא יקרה. את יודעת מה, אני אמרנו, שמענו את זה גם אפשר לדעת, אתה אומר. לא אחת. שמענו את זה גם שר הבריאות אדלשטיין לא אחת, אומר אלגנס, אתה יודע מה? אם אתה לא מוכן לקבל את המלצות המומחים, את המלצות מערכת הבריאות, אז תפתח הכל, תעשה מה שאתה רוצה. מה שאתה מבין, אני מסיר כל אחריות. זאת תהיה באמת החלטה שהיא מאוד מאוד קשה, אם אדלשטיין יחליט להרים ידיים ולומר, אם אתה רוצה שהפוליטיקה תנצח, אז הפוליטיקה תנצח, המשמעות לכך היא לעבור מהחלה לספיגה, ויש לכך משמעות בעוד המוני המוני נספים, צריך לדעת את הדברים לכל צד שישראל לא תקבל במקביל למבצע החיסונים, אם הפתיחה לא תעשה בצורה בטוחה, ואם לא מספיק אנשים יענו לחיסונים, אנחנו הולכים לגלי תחלואה ותמותה הרבה הרבה יותר גבוהים, וזה כמובן בגלל הווריאנט הבריטי. יאיר, אתה שם באמת את האצבע על העניין של החיסונים, והיום החל מבצע חיסונים למעשה לכלל האוכלוסייה. שמעתי אנשים
מרוצים שכבר השיגו תורים לחיסונים, אנשים מתחת לגיל 35, אני יכולה להגיד לך שאפילו אני ביניהם, השגתי לימים הקרובים, לצד אנשים שטוענים שבקופות החולים יש כאוס, כלומר לא עונים להם, לא מצליחים להשיג תור, יש תור לעוד חודשיים, איך אתה מתרשם שהדברים מתנהלים? יפה, האמת שאני חושב שרוב חבריי וגם אני לקחנו סנדוויץ' וטרמוס והסתערנו על מתחמי החיסונים בניסיון לאסוף מנות פנויות. גם אני הצלחתי כבר, אני כבר שבוע שלם מחוסן אחרי המנה השנייה, כי התייצבתי באמת בלילות לחפש חיסונים. דווקא סיירתי היום גם בשפרעם, גם במכבי וכללית, גם באקו, ושוחחתי עם מנהלי מתחמי חיסונים בערים נוספות, ודווקא אני רואה את התמונה הזאת כתמונה מדהיגה בענות נמוכה מהצפוי. אם ראינו בשבועות ראשונים אולי יענות והסתערות של צעירים שביקשו לקבל חיסונים וסורבו, היום כבר בקופות החולים במתחמים של החיסונים לא נראית יענות רבה, לא נראית תכונה רבה, אולי עם טיפול הסתערות אנשים כבר והציבור קצת עייף וגם לא ממהר להסתער, לא מעט בגלל הפייק ניוז וגם תמונת מצב שאני מקבל מלא מעט מקומות, אולי אפילו מכל המקומות, תלונות על כך שהדיווחים בתקשורת פוגעים משמעותית במבצע החיסונים, לאחר שאנשים שומעים כותרות, קוראים אולי את השורה הראשונה בכתבה, ולא מגיעים למסקנות בסוף שאומרות שהחיסון בטוח ונכון להתחסן בו. יש לא מעט חששות, הציבור אוכל את מה שאנחנו מאכילים אותו בכלי התקשורת, והוא מצביע בזרועות ופשוט לא מתייצב להתחסן. זאת צרה מאוד מאוד פשוטה, ומשרד הבריאות חייבים להתמודד עם הסברה מאומצת, וגם אנחנו צריכים לגלות קצת יותר אחריות. נכון, גם לנו יש אחריות בעניין הזה. שהצגת אותה, אני חושבת, מצוין בעניין הזה של הדחיפה של אנשים להגיע ולהתחסן. תודה רבה לך, יאיר קראוס, על העניין הזה. בבקשה. אנחנו רוצים לחזור להלל ביטון רוזן שלנו שנמצא בכנסת. הלל, האם אתה איתנו? כן, דניאל. אופה, הנה, הצלחנו לחזור אליך. משהו השתנה מהשלוש דקות האחרונות? כי בכנסת וביום סגירת הרשימות דברים קורים מהר. כן, אז רון חולדאי באופן רשמי הודיע על כך שהוא לא התמודד בבחירות לכנסת הקרובה. הוא למעשה מצטרף לאופר שלח, שהודיע גם הוא לפני כשעה קלה שלא התמודד בבחירות הקרובות. השניים כמובן מצטרפים גם לבוגי אלון, שבסופו של דבר לא התמודד. ובעצם זה אולי, אפשר להגיד, מכה לא פשוטה למחנה השמאל הישראלי, שכרגע מלבד מרב מיכאלי וכמובן מרץ, אין איזושהי רשימה שהיא שמאל מובהק שהולכת להתמודד. אנחנו יכולים להגיד שאולי מבחינתם בצד החיובי לא יהיה בזבוז קולות, לאחר שממש לפני זמן קצר פרופסור ירון זליחה מהמפלגה הכלכלית אמר שאם הוא יראה שהוא גם לא עובר את אחוז החסימה לפי הסקרים לכל הפחות סמוך למועד הבחירות, גם הוא ככל הנראה יודיע על פרישה. כן, הלל, בוא נפתח את העניין הזה שקוראים לו רון חולדאי. רון חולדאי היה בדאבל בוקינג, נשאר ראש עיריית תל אביב, החליט לרוץ לכנסת, הקמפיין שלו קשל בצורה חד משמעית, בכל זאת אנשים נתנו לו ערבויות והוא רצה לרוץ פנימה, ראה שהוא לא עובר את אחוז החסימה. איך הוא נראה ביום כזה בעיניך, במצב שהוא מחליט לבוא ולפרוש? איך מסתכלים עליו בכנסת? איזה תגובות אתה מקבל לעניין הזה? כי זה אירוע שהוא לא, אירוע פוליטי לא פשוט, בוא נאמר ככה. אני מסכים איתך, אני חושב שבסופו של דבר גם רון חולדאי לא התמודד לקדנציה נוספת בעיריית תל אביב. בסופו של דבר אני חושב שאפשר להגיד היום בריש גלי שאסף זמיר לא היה שר המתפטר הראשון מתוך אותה ממשלה פריטטית אם הוא לא היה מבין מרון חולדאי שכנראה יכול להיות איזשהו טרייד ביניהם על התפקידים, האחד ייכנס לכנסת והשני יתפוס את מקומו בעיריית תל אביב. רון חולדאי בקמפיין כושל בצורה חסרת תקדים, כמו גם שלח, כמו גם בוגי אלון, למעשה עשו נזק די גדול למחנה השמאלי במפה הפוליטית, וללא ספק יהיה לזה איזשהם השלכות גם בתוך העירייה, כי אנחנו יודעים שיש כבר לא מעט שלוטשים עיניים לתפקיד, ולהם הוא יצטרך לתת הסברים. כן, בשורה התחתונה אני חושבת שמרב מיכאלי החליטה שעולה במנדטים, רעננה את מפלגת העבודה, החליטה לרוץ לבד, למה היא צריכה מנהלים נוספים, נאמר, כמו אופר שלח או כמו רון חולדאי, ומפלגת העבודה ככה עומדת בפני עצמה. בוא נעבור ככה קצת ימינה על הייחודים שראינו אתמול בלילה. באמת בימין, חגית משה, הבית היהודי, עדיין מחוזרת או שנגמר העניין? איך אתה קורא את המפה?
חגית משה הודיעה באופן רשמי שהיא מתכוונת לרוץ ברשימה עצמאית ובאמת להתמודד לכנסת. היא בעצם נוקטת באותו אופן שבן גביר נקט בבחירות במועד ג' שלמעשה בשנייה הראשונה, בשנייה סליחה האחרונה ביטלו לו את הריצה המשותפת, אבל עדיין לכל העת מתקיימים מגעים וניסיונות לשכנע אותה, רובם באמצעות מתווכים שהם רבנים בקרב הציונות הדתית, כן לקבל את הפשרה של נתניהו, וזה לקבל שריון בעשירייה הרביעית של הליכוד, ובנוסף לקבל את המקום השני, וגם תפקיד שרה בממשלה הבאה, במידה ונתניהו ירכיב אותה. אם אני יכול להעריך את הדברים, בסופו של דבר היא תתרצה, וכן תקבל את הפשרה הזאת, כי בסופו של דבר היא יודעת היטב שברשימה עצמאית הסיכוי שלה להיכנס לכנסת הבאה הוא אפסי עד לא קיים. כן, טוב, הפשרה מפותה במיוחד, וגם הזמן שיש עד סגירת הרשימות הסופית, למרות ההצהרות שאנחנו כבר מכירים מפוליטיקאים, הלל, שיהיה לך ערב מעניין שם בכנסת, תודה רבה לך על העניין הזה. בבקשה. סוכנות הידיעות הממלכתית בסוריה דיווחה לילה על תקיפה ישראלית בגזרה הסורית ובשדה התעופה הבינלאומי בדמשק. פרשננו לענייני צבא וביטחון, קובי פינקלר, שלום רב, אנחנו עם הדיווח שלך בעניין. שלום דניאל, חצי יממה אחרי תקיפת החיזבאללה בטיל קרקע אוויר את מטוס הזיק, פועלים כוחות באזור סוריה. לפי דיווחים סורים, חיל האוויר שם פעל במשך כמה וכמה דקות טובות, פגע בכמה וכמה מטרות, בעיקר סביב שדה התעופה הבינלאומי של דמשק. לפי הדיווחים שאנחנו מקבלים משם, הושמדים מספר מטרות, גם מטרות איראניות, גם חימושים שהיו מיועדים לעבור ככל הנראה לחיזבאללה, ולפי הדיווחים שאני מקבל מהמקורות הסורים, גם סוללות נולמם של הסורים הושמדו בתקיפה הרחבה הזו. בכלל, אי אפשר היה לצפות שמי שלא עשה את זה לא יקבל איזשהו גיבוי מהתקיפה אתמול של החיזבאללה. ברגע שהחיזבאללה פוגע באור היום במטוס, אומנם לא טייס שחיל האוויר, מנסה לפגוע לפחות, ולא פוגע בגלל האמצעים הנגד מטוסים וההגנה האווירית שלו, אבל בסופו של דבר היה ניסיון כזה, היו חייבים לפעול, וככל הנראה, צברו כמה וכמה מידעים והגיעו לכלל החלטה שזה הזמן הנכון לעשות את הפעולה הזו, ובסופו של דבר תהיה המדינה אשר תהיה שעשתה את זה, כל מטוסיה וכל כליה שבו בשלום לבסיסם. ובמקביל אפשר לומר עוד דבר אחד נוסף, עצם העובדה שעושים את זה בשעת ערב כל כך מוקדמת באה לשדר גם לסורים שאחראים על למעלה תעופה, לא רק אנשים אתם מעבירים דרך הנמל הזה אלא גם תוצרת איראנית, ראו עזרתם. בסופו של דבר, מי שפוגע בצהל בצהרי היום, שלא יצפה ללכת לישון בצורה שלווה בלילה. תודה רבה לך, קובי פינקלר. לנוכח ההישג המרשים שרושמת ישראל במבצע החיסונים, עליו דיברנו גם קודם לכן, יצר משרד הבריאות מתווה, תו ירוק, שיאפשר הקלות מהגבלות מסוימות עבור אנשים שכבר התחסנו. אלא שהביקוש הרב לחזור לשגרה לצד תופעות כמו מתנגדי חיסונים, יצרו קר פורה לפעילות של זייפנים ברשת שמציעים, שימו לב, תעודת מתחסן מזויפת תמורת מאות ואפילו אלפי שקלים. כתב הטכנולוגיה של ישראל היום, ינון בן שושן, חשף היום עד כמה קל להשיג תעודות מזויפות ברשת. ערב טוב לך, ינון. רגע. ינון, האם איתנו? ינון, האם אתה איתנו? אוקיי, אנחנו נצא כרגע לפרסומות, אנחנו נחזיר אלינו את ינון אחר כך בדרך טכנולוגית מתוחכמת. שלום רב, תודה רבה שחזרתם אלינו. אנחנו רוצים להעלות את כתב ישראל היום לענייני טכנולוגיה, ינון בן שושן, אלינו. ערב טוב לך, ינון. אני שמעתי. או, שמעת אותך נהדר. תשמע, כתב לענייני טכנולוגיה, זה קורה גם תקלות, אבל העיקר שאתה יודע לפתור. גם לי זה קורה. גם זה. כן. תשמע, אתה בא, מתחקר, רוצה להשיג תעודה מזויפת לחיסונים, מצליח לעשות זה בתוך שנייה. בוא תספר לי איך דבר כזה קורה. זה לקח לי בערך משהו כמו 10 דקות למצוא בתוך הטלגרם איזושהי קבוצה. יש שם עשרות, באמת, עשרות של קבוצות שאפשר פשוט להיכנס, להתכתב עם איזשהו בן אדם ולבקש ממנו שזייף לי את אותה תעודה.
עכשיו, מה הבעיה בכל הסיפור הזה? שבעצם מדובר במסמך מאוד מאוד פשוט. קובץ PDF, את בטח מכירה. אפשר, כל ילד קטן, כל מישהו עם ידע טכני הכי בסיסי יכול להיכנס, לזייף את השם, לזייף את הכתובת, את הכל, ופשוט, יש לך תעודה. אבל זה עולה בערך גם, אגב, זה עולה 600 שקלים, 2,000 שקלים, מחירים סבירים למי שלא רוצה להתחסן. ותאמר לי בבקשה, ינון, אחרי שאתה מפרסם תחקיר כזה, יפה ומעניין, עד כמה אתה חושב שהתופעה הזאת למעשה תימחק מאיתנו, או שהרמאים והנוכלים תמיד יישארו? איך היית רואה את הדברים? תראי, אני חושב שהם תמיד יישארו, אבל מה שמשרד הבריאות צריכים לעשות זה בעצם את אותו ברקוד כרגע שקיים בתוך אותן תעודות, בעצם לשנות אותו למשהו שהוא יותר מאובטח, כי כרגע בעצם אין חתימה דיגיטלית, אני אפילו יכול להיכנס עכשיו לשנות את הברקוד הזה, וכל מה שמופיע בו שם בעצם זה המספר הסידורי של הדרכון, והשם שלי, כלומר אני עכשיו יכול לבוא לאיזשהו מקום, סורקים את הברקוד הזה, ואין בעצם, אין איזשהו אימות שיודע שאני נון בן שושן עומד מול אותו נציג, ואין מספר תעודת זהות שלי, זה כמו שעכשיו אני אבוא לשדה תעופה, יסרקו את הכרטיס שלי, ואני אוכל לזייף אותה בקלות. כמו ששם זה לא קורה, אני מניח שגם משרד הבריאות צריכים לטפל בזה, למצוא טכנולוגיה אחרת, כי ככה זה לא יעבוד. אתה אומר, הטכנולוגיה פרוצה לחלוטין. תודה רבה לך, ינון בן שושן, ישראל היום. תודה, דניאל. העניין המעניין הזה. אנחנו כעת רוצים לעבור לצוות הפרשנים שלנו, למעשה להיום אנחנו נגיד שלום רב לקרולין גליק, ישראל היום, שלום רב לך, ערב טוב. שלום, שלום. עורך דין תומר נאור, התנועה לאיכות השלטון, שלום רב לך. ערב מצוין. אתם התחסנתם? אני מחוסן. מנה שנייה גם? מנה שנייה. יפה, וקרולין? יש לי מנה שנייה בשבוע הבא. וואי, אני אחרונה בתור פה, רק ביום ראשון, ממש יצאתי מתחת ל-35. התינוקת, מה? התינוקת שבחבורה. זה לא כזה כואב כמו שמספרים, דרך אגב. יותר חשוב לשמור על המבוגרים, נכון? בסדר, טוב, אנחנו נעסוק גם בעניין הזה, אנחנו מיד, מיד, מיד מתחילים. בבקשה. שלום, אני יעל מזרחי, אני אמא ל-11 ילדים וסבתא ל-6 נכדים. גרים בדירת 3 חדרים, על כל בלטה כמעט יש לי ילד שיוצא מבידוד ונכנס מבידוד. אני יוצאת בבוקר למשרד לפרנס, עובדת חיונית. ואתגר, כמו כל עם ישראל, הילדים נמצאים בבית ולומדים בבית, במרחב הקולי, רק שעם טלפון אחד. אני מודאגת מהמצב החברתי, אני דואגת להורים שלי, מתגעגעת מאוד לסבתא סוליקה, אני היום עושה את החיסון השני, ומתגעגעת לעולם שבחוץ, וגם לזרה, כן. טוב, קודם כל גם לזרה אני מתגעגעת. וסבתא סוליקה גם. האמת שעם שני ילדים אין לי מה להתלונן, כשאני רואה אימא עם 11 ילדים, אבל קרולין, את באמת רואה את העניין נופל, סגרים, אני יודעת, שוויון, הכל נפלא ונהדר, בסוף הרבה אימהות נשארות בבית, צריכות לטפל בילדים. אנחנו לא יודעים מתי חוזרים, מאוד קשוח, מאוד מאוד קשוח העניין הזה, מאוד. ברור, גם לי יש שני ילדים והם בבית, ואני גם בבית עובדת ומטפלת בהם, זה מאוד לא פשוט, אני יודעת, אבל מצד שני, יש חמי בבית חולים אחרי שהוא מחלים מקורונה, שיהיה לו רפואה שלמה לרב דוד בן חנינה סוויסה, אבל זה מאוד לא פשוט, המצב הזה לא פשוט. ואני מעדיפה שנוודא שהחיסונים האלו עובדים, ושאנשים שבאמת זה מסכן אותם, אם הם ידבקו בקורונה, אז שהם לא ידבקו יותר. כן. ושהחיסונים, שמבצע הזה יסתיים, אני לא ממהרת, אנחנו סבלנו מספיק עוד כמה ימים, אני לא מבינה מה זה הדהירה הזאת, אנחנו אף פעם לא מדברים על הפרשים גדולים בין הצדדים הניצים בממשלה הזאת. אם בן אדם אחד, ראש הממשלה רוצה שבוע, ושר הביטחון חייב להגיד שהוא רוצה רק 3 ימים. מה ההבדל? למה? קרולין, אני קודם כל מאחלת רפואה שלמה לחמך, זה לפני הכל. תומר אומרת, קרולין, למעשה מה משנים עוד כמה ימים? יש לי תחושה שאתה תיתן לי את הדעה ההפוכה ותגיד לי למה לא כמה ימים או כמה שבועות כבר קודם. אני צודקת? קודם כל אני אומר רפואה שלמה לחמש לקרולין, ואני אומר, אני חושב שהבעיה היא לא עוד כמה ימים או כמה שבועות, אלא איך שההחלטות האלה מתקבלות. ואם אני הציבור, א', אני לא מבין למה אנחנו תמיד צריכים לחכות לדקה ה-90, למה הכל נראה כאילו זה לא מתוכנן, כאילו זה פרטאץ', כאילו החלטות מתקבלות משיקולים לא עניינים.
אני חושב שכציבור היה לנו הרבה יותר קל לקבל את ההחלטות האלו, אם היינו מבינים על מה הם מתבססים, ואם היו אומרים לנו עכשיו שלושה שבועות, ושבוע לפני עושים איזשהו חתך, ומבינים מה קורה. והתחושה היא, ולא ניכנס פה לפוליטיקה, אבל שיש פה אינטרסים משני הצדדים דרך אגב, שהם לא הכי נקיים. כן, אבל אתה יודע, תומר, כל הזמן מפמפמים לציבור אצלנו בתקשורת, אינטרסים, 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 אנחנו גם רוצים להיות באיזשהו מקום רגועים, וזה מעביר אותי דווקא אלייך, קורולין, עד כמה אנחנו באמת יכולים לסמוך על המנהיגים שלנו אחרי חודש של סגר, כי מצד אחד, אומר תומר, מרגישים מאוד קשה לסמוך, מצד שני, הנתונים עצמם, אם אנחנו מתבססים על כמות החולים וכמות הנדבקים, אי אפשר לפתוח במצב כזה. אבל אני לא כל כך יודעת לגבי הדבר. האמת היא שאף אחד לא יודע, גם המומחים לא יודעים. החיידק הזה, הווירוס הזה, הוא בסך הכל בין שנה, ולהגיד שכל אחד יכול לדבר במומחיות לגבי מה צריך לעשות, זה לא נכון. אני מניחה, ואני שומעת גם אנשי משרד הבריאות אומרים שכנראה זה בגלל, זאת אומרת, זה לא כנראה, זה בגלל המוטציה הבריטית, שעכשיו בעצם מאיץ את היא מאיצה את התחלואה, והיא גורמת לה כל הזמן לעלות, ואנחנו לא יודעים מה הייתה מידת התחלואה, אילו לא היינו עושים את הסגר. ואני חושבת שזה נכון, אבל מה שאני חושבת שהכי חשוב כאן, זה באמת עדיף כבר לטעות בצד הזהירות, כי אנחנו עוד אותו אנחנו נגיע למצב של חיסון של 100% של הבוגרים, ואז באמת הבעיה כנראה, עוד פעם, כנראה, אם תהיה תחלואה מאוד גבוהה בקרב הצעירים, זה לא כל כך מסוכן, לא למערכת הבריאות ולא לבריאות הציבור. כן, אבל אני אגיד לך, קרולין, מה יכול להיות, זה נכון באמת מה שאת אומרת, שאנחנו צריכים לנקוט משנה זהירות, מנגד המון אנשים מאבדים את העבודה שלהם, את הכסף שלהם, אני רואה אנשים שנמצאים בחלת כינוח להם, לא כי אין להם אפשרות לעבוד, ואני באמת רוצה לשאול אותך, תומר, האם יכול להיות שלהישאר בסגר זה משהו שמנטלית יותר קשה לאנשים מאשר למעשה הסיכון להידבק? אני מדבר לך על אוכלוסייה צעירה. אז רק נדבר על איך הדברים מתנהלים, נזכיר, בכל יום פונים אלינו אנשים שנמצאים כרגע בחול, ושנעלו אותם בחוץ לארץ, יום אחד באו ואמרו להם, דלתותיה של מדינת ישראל סגורים בפניכם. עכשיו, בהתחלה זה היה נורא נחמד, ועשו כל מיני כתבות כאלה בערוצים על האימא שנמצאת בקריבים וגולשת. יש אנשים שצריכים תרופות מרשם שלא יכולים לקבל אותם, יש אנשים שהיקרים להם נמצאים בתי חולים ולא יכולים להגיע לארץ לראות אותם. יש אנשים שצריכים לחזור גם לעבוד, דרך אגב, ולא כולם עובדים בזום וכן הלאה. ונכון וטוב ויפה, העניין הוא שנתב"ג הכניס לנו תחלואה מאוד רצינית כאן לארץ, אז מה היינו יכולים לעשות עם זה שונה? האלמנט הזה של מקבלים פה החלטות בצורה מאוד, כמו שאמרתי, פרטאצ'ית, דקה 90, ובואו נסגור, והכל בלחץ, ובלי להתכונן, ויש איזושהי ועדת חריגים במשרד הבריאות, שלא בדיוק ברור איך היא עובדת ואיך מגיעים אליה, והיא לא עונה למכתבים לפי דברים שאני מקבל בעצם בכל יום פניות בנושא הזה. כן, ואני רוצה שברשותך, קרולין, תתייחס לזה, עד כמה את חושבת שדברים פה קורים בדקה ה-90, מכיוון שמדובר במדינת ישראל, ואנחנו מדינה של דחיינים קצת, לעומת תקופת הקורונה, ובטח תקופת המוטציות, שהדברים דינמיים והדברים משתנים? אני חושבת שהדברים דינמיים מאוד ומשתנים מרגע לרגע. הרי אנחנו חשבנו אחרי הסגר הראשון, הנה, אנחנו יצאנו, אף אחד לא הבין מה קורה כאן. אמר לנו נתניהו, לכו תהנו, אני רוצה להזכיר. וכשאני מסתכלת על המצב של המשפחה שלי בארצות הברית, ומה הם סובלים שם, וכמה זמן זה לוקח לקבל חיסון שם, ושהם לא פתחו בכלל את מערכת החינוך, אפילו אם החיסונים הם מסרבים, אז אני אומרת, ברוך השם שאני פה ולא שמה, אז אני אומר, כל הדבר הזה שהוא פרטאץ', ברור שהוא פרטאץ', אף אחד לא יודע בבוקר מה הולך להיות בערב עם הווירוס הזה, ואני באמת, אני לא מקנה בכל המקבלי ההחלטות שהם מבססים את הדברים ההחלטות שלהם שמרות גורל, גם על הפרנסה וגם על התחלואה, גם על בריאות הציבור, והם לא באמת יודעים מה הולך להיות, כי המומחים באמת לא מבינים את כל הסיפור הזה. כן, ואם אנחנו מדברים על מקבלי ההחלטות, בואו נחזור רק רגע בחזרה לכנסת, שוב להלל ביטן רוזן שלנו, לעדכון מישיבת הממשלה. הלל, האם אתה איתנו? כן, דניאל, אז אנחנו עכשיו ממש מפרסמים לראשונה כאן את מה שמתרחש כרגע בישיבת הממשלה. נתחיל עם עמדת משרד האוצר ועמדת כחול לבן. הם למעשה דורשים כבר ביום שישי הקרוב לפתוח את הדברים הבאים. כל המקומות עבודה ללא קהל, המסחר, חינוך לגיל הרך,
טייק אווי וצימרים. בשלב השני הם מבקשים לאחר כשבועיים באופן מלא על פי תו ירוק, בהתאם למגבלות הענף, למעשה חזרה מלאה של המשק. עכשיו, לגבי פתיחה ביום ראשון, אנחנו מבינים שיש כרגע קונצנזוס, אמנם יש לחץ מצד כחול לבן, לפתיחה חלקית כבר ביום שישי. אנחנו מבינים שכרגע משרד הבריאות עומד על רגליו האחוריות על הדברים הבאים, פתיחה ביום שני בבוקר. על פי הדבר הזה אנחנו מבינים שמפלגת הליכוד וכלל השרים החרדיים מצדדים והחזרת החינוך עד כיתות ד' בערים ירוקות וצהובות בלבד. אנחנו מדברים על כ-25% סך הכל מהערים. זאת עמדת משרד הבריאות וזה כרגע סלע המחלוקת שנמצא במשרד הבריאות. כמובן שיש קונצנזוס על ביטול הגבלת התנועה, ביטול שהייה בבית אדם אחר, פתיחת שמורות טבע וגנים לאומיים, החזרת מקומות העבודה ללא קהל, טייק אווי ופתיחת שכבות נמוכות לגיל הרך. השאלה, האם זה יקרה ביום שני בבוקר, כפי שמשרד הבריאות מבקש, ורק בערים ירוקות וצהובות, או שמה כבר הפתיחה תחל ביום שישי בשבע בבוקר, ולרבות ביום ראשון לאחר מכן. על כן, אנחנו ממשיכים ומתעדכנים בכל מה שקורה שם בישיבת הממשלה. תודה רבה לך על הדברים האלה, קרוליין ותומר. אני רוצה להראות לכם את הקטע הבא שאנחנו כבר הולכים לדבר עליו. טוב, שוב אירוע רב משתתפים במודיעין אליט, ללא הקפדה על ההנחיות. תומר, אתה רואה את התמונות האלה, מה זה גורם לך להרגיש? עצב, את האמת. אני חושב שמה שקורה פה זה, אנחנו מבינים שיש פה, מה שנקרא, ציבור בתוך ציבור נקרא לזה. אני לא נסחף לכל לדבר עליהם במונחים עליהם, גם מה שנקרא. אני גם חושב שזה לא רק החברה החרדית בכללותה, אלא ציבור בתוך ציבור שניזון מהנחיות לא נכונות, משמועות לא נכונות, מהנהגה. כושלת לחלוטין. יש לי שאלה, שאלה עליך, אתה אומר אין מסיבות מחתרתיות בתל אביב, אין מסיבות מחתרתיות בראשון לציון, אין ברים שפתוחים מתל אביב מתחת לפני השטח? אפשר לקבל בוואטסאפ את הרשימה שלהם. אז קודם כל תשלחי לי, כי אני לא מלוא, אז אני צוחק, אני לא אלך אליהם כנראה, אבל... אנחנו לא נלך, אבל אני אשלח לך למען התרגיל. אני לא מכיר, ואם זה קורה, אז בוודאי שזה חמור. בוודאי. והטענה שמשתמעת עם מה שאת אומרת, שזה כאילו איזושהי תקשורת מחפשת את ה... אני לא חושב. לא, חס וחלילה, לא אמרתי שהתקשורת מחפשת, זה מאוד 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 קופץ ליין, כי תראה, יש הבדל בין חתונה, שהיא באמת אירוע גדול שאתה יוצא החוצה ורוטו שביקשו לא לעשות, לבין באמת איזושהי התכנסות מחתרתית ששמרו עליה בשקט. פה לא הרגשתי שאפילו ניסו לשמור בשקט, אלא באמת... תראה, אני רוצה, אני אגיד לך משהו, תראה, אני ביולי האחרון, אבא של חבר שלי נפטר, חבר מאוד מאוד קרוב, וממש כמו רשימה של מוזמנים לחתונה, ישבו ובררו וסיננו, וביקשו ממני להגיע, לא רק כי אני חבר קרוב, אלא גם כדי שאני אוכל לצלם בזום בשביל כל אלו שלא נמצאים. ואני יודע, איזה נורא זה לעמוד עם מצלמה מול הפנים, עם ריבועים, ריבועים, ריבועים של אנשים, בוכים לך, אחותו של המנוח לא יכלה להגיע, כי הם שמרו. ואז אחרי הדבר הזה, אתה רואה את אותן לוויות. ואני, בא ואומר, זה יוצר פה איזשהו קרע, שהוא גם מעבר לכל השיסוי וכל הדברים, איזושהי הבנה שיש פה, ושוב אני אומר, לא מערכות חוקים נפרדות, אלא הבנה של מהי המדינה בכלל בשבילנו, ואת יודעת מה, אם יש איזשהו דבר במרכאות כפולות חיובי שיצא אולי מהתקופה הזו, אני חושב שזה גם, ההבנה גם בציבור החרדי, אני מקווה לפחות מחבריי החרדים שאיתם אני מדבר, שנחצו פה כל מיני קווים אדומים, ואני מאוד מקווה שאנחנו נצמח מפה לאיזשהו חיבור טוב יותר. אני אמן לזה, מה שנקרא קורולין. את חושבת שאת מכירה אנשים ששומרים על הנחיות הסגר? אני רוצה לגרש שבסביבתי ואצלי אני... אין אצלי מטר מעל 1,000 מטר, אפילו שאני חינוית, אבל את מרגישה שעם ישראל עובד כך, או שהסגר הזה, כאילו, באמת מצאת עצמו, אין 1,000 מטר, אף אחד בכלל לא יודע מה זה, עוברים בתים, הכל פתוח. אני חושבת שמרבית האנשים במדינת ישראל הם גם אזרחים שומרי חוק, והם גם בעלי שכל ישר.
ולהגיד 1,000 מטר, 1,200 מטר, 5 קילומטר, אם זה בשכל ישר, אז כנראה שזה בסדר. אני חושבת ש... ואי אפשר גם לדעת מאיפה תבוא התחלואה. למשל, היישוב שלי אפרת, לתקופה מסוימת היינו יישוב אדום. אני כבר הפסקתי לעקוב אחרי מה שאנחנו היום, אבל זה הכל בא מהבתי ספר. זה לא שאנשים עשו חגיגות גדולות ולא שמרו על הנהלים. זה פשוט בגלל שהבתי ספר היו פתוחים, אז הייתה תחלואה מאוד גבוהה. אז עכשיו, כל הזמן, אני כן מרגישה שמחפשים את החרדים, כי בדיוק כמו שאת אמרת, יש כל מיני אנשים שעושים כל מיני דברים, אבל איכשהו הניידת של ערוץ 2 מסתובבת כל הזמן בין הישיבות של בני ברק, לראות מה הם יכולים למצוא. ואני באמת, יש לי תחושה שיש ניסיון באמת ללכת ולהגיד כמה שהם דווקא לא בסדר. עכשיו, זה נכון שהם דווקא לא בסדר, אבל אני לא חושבת שהם היחידים. אני חושבת שמרבית הציבור במדינת ישראל הוא ציבור אחראי, הוא ציבור נבון, והוא מבין את הבעיה, והוא שומר על הכללים בצורה מושכלת. ואני לא כל כך מוטרדת מהמצב של הציבור בישראל, אני מוטרדת יותר מהמצב של אנשים שכל הזמן רוצים להסתכל על השכן ולהגיד, הוא לא בסדר. את התרבות הזה של הלשנה והשחרה של ציבורים שלמים, זה תרבות שהרבה יותר מטרידה אותי מאשר התרבות הכללית. בואי נדבר, קרולין, על פתרונות. אני רוצה להראות לך משהו. אוקיי. לוקחים עיר מסוימת, מתנפלים עליה, בבדיקות תוך יום יומיים אפשר לסיים את כל העיר בבדיקות. היום במדינת ישראל אפשר לעשות בשיטת פולינג 1,000,000 בדיקות ביום. מנקים אותה כמו שמסרקים קינים, מנקים את כל האנשים החולים. כן. ברגע שהיא לחלוטין ירוקה זה לוקח כמה ימים. אנשים ידעו שיש פיקוח ומי שנקפס מעיר אדומה לעיר ירוקה הוא פשוט נשלח לכלא. טוב, כלא, קינים, בוא נעשה סדר בעניינים. זו הייתה הילד שקד שדיברה על תוכנית בנט, שנקראת אפס הדבקה. קרולין, זה פותר לנו את כל הבעיות, זה פשוט, זה הגיוני, מה הולך פה? הוצאה להורג המונים בכיכר העיר. את אומרת, קצת הלכו רחוק מדי שם. לא קצת, אני חושבת, אפס תחלואה, כנראה משמעות היא שאנחנו הופכים להיות סינה קומוניסטית, לא תודה. זאת אומרת, יש דברים, עוד פעם, כשאני אומרת שאנשים פועלים באמת בשכל ישר, אני מתכוונת לזה שגם אפשר ליטול סיכונים מושכלים, זה לא... אנשים, הרי כשאני מסתובבת ברחוב ואין איש לידי, אני לא הולכת עם מסכה, אני חושבת שזה מטופש. האם זה אומר שאני עבריינית סגר? לא, זה אומר שאני חושבת שזה לא הגיוני. כן, אבל אגב, אם תגיע משטרה, גם אם תהיה מתחת לסנטר ולא יהיה אף אחד, לצערי הרב, על פי החוק. אז גם המשטרה צריכה לפעול בשכל ישר. כן, אבל המשטרה יש הנחיות מלמעלה. תומר, אתה שומע את הדברים האלה? יש כל כך הרבה כלא לכל כך... וואו, זה ממש... אני אשפוט לקו זכות ואני אומר שיכול מאוד להיות שחברת הכנסת איילת שקד אולי קשלה קצת בלשונה ונסחפה. אני לא שמעתי את כל הרעיון ואני לא יודע מה דיברו לפני, אבל נגרה פה כנראה ל... כן, מאוד. אני לא חושב שהיא הייתה חוזרת על הדברים שהיא אמרה, אני מאוד מקווה לפחות. בוא נסתכל על הסאבטקסט, בעצם על הרעיון הזה של להפריד ולפתור את העניין מהר עם הרבה בדיקות, יסים. אומרים שהפתרון הכי טוב כדי למנוע תאונות דרכים הוא פשוט לא לעלות על הכביש. עכשיו, כבר אומרת נכון, קרולין, צריך לנסות לחיות פה באיזושהי מערכת חיים נכונה. שוב, אני חושב שהבעיה פה הייתה, אני חוזר קצת לאייטם הקודם, אבל כשלא ברור מה בדיוק רוצים לך, ותצא החוצה, אל תצא החוצה, את יודעת, גם אנחנו בייחוד מדינת ישראל, הישראלים, אנחנו אוהבים תמיד למתוח את הגבולות. אתה מרגיש, באמת, זה באמת מעניין אותי, אתה מרגיש שדברים לא ברורים אחרי שנה בתוך האירוע של הקורונה? אני מבינה בהתחלה, לא היה ברור מה צריך לעשות, איך צריך לעשות, אבל פתאום עכשיו הדברים עדיין לא ברורים, ההנחיות? כלומר, אנחנו עדיין מסגורים. עליה סגר הכי טוב שאני יכול, להגיד לך שלא קניתי כוס קפה בטייק-אווי מתחת לעבודה כי הוא מוכר, הוא מוכר, וזה קורה. נו, לא, אני אספר, טוב. אני אומר את זה אפילו פה בטלוויזיה, בסדר? אני אומר, זאת אומרת, הדברים האלה, כמו שאמר קרולין, שכל ישר, ולא לרדוף אנשים, ואני חושב שגם לא נעים, יש תמונות, ראיתי שבוע שעבר מכיכר דיזנגוף על איזה מישהו שכל הסנדוויץ' שלו מרוח על הרצפה, אחרי שבאמת זה לא נעים לראות את הדברים האלה, זה גם לא עוזר בשום דבר.
ובטח ובטח שאזרחים שרואים את זה, ואת יודעת, לא רוצה להגיד, רואים תמונות ממקומות אחרים, זה עושה להם איזושהי תחושה של, את יודעת, כמו שאומרים, רודפים אותם, אז גם רודפים אותנו כי זה קל ונוח. כן, תראה, הבאנו אתכם קצת להתווכח, אבל אתם עושים לנו, אתם עושים לי חיים קשים, אני אסביר לכם למה, כי שניכם אומרים את אותו דבר, אחריות אישית. נכון? בסוף הכל עניין של אחריות אישית. בוא נדבר על העניין הזה של... את רוצה שאני אומר משהו... עד כמה אחריות אישית יש בחברה הישראלית? בואי ניקח את זה שלב אחד רחוק יותר אפילו, בסדר? אני חושב שמה שקורה בשנה האחרונה, זה שלקחו שני גורמים, אחד זה משטרת ישראל, שאנשים, שוטרים טובים, שוטרות טובות, שרגילים להתעמת עם עבריינים, והשני לקחו אזרחים שמעולם לא התעמתו ודיברו עם שוטר והפכו אותם לעבריינים, וזה יוצר איזשהו ניגוח יומיומי כמעט בין שוטרים ושוטרות שלא יודעים לדבר עם אזרחים בצורה נעימה, ומצד שני אזרחים שלא מבינים מה השוטרים האלה רוצים מהם. ואת יודעת, זה כבר לא אחריות אישית, נוצרת פה איזושהי בעיה מאוד רחבה, ואני מזכיר שאנחנו נמצאים גם בתקופה שבה אין לנו מפכ"ל, שאין מי שמתווה גם את הדרך. ולכן, בתוך כל הסיפור הזה... למה, קובי שבתאי לא... עכשיו, לא מספיק... מה, בשבוע בתפקיד, אני מדבר על שנה האחרונה, אלפיים, את יודעת מה, הדבר הראשון שצריך לעשות, יחד עם יגור כל הפשיעה, הוא מה שאנחנו רואים בצפון ובדרום... דווקא הוא מגיע ממגב, זה בדיוק... זה להחזיר... הוא בדיוק הבן אדם שהיה צריך לשים שם בשביל להתמודד עם המצב שאנחנו רואים כרגע. בדיוק אבל להחזיר את אותו, את יודעת, תמיד אני אומר, איך הופך החייל מגולני, שהוא הילד של כולנו, מחליף מדים ירוקים בכחולים, והופך פתאום להיות איזה אויב גדול. השנה האחרונה הפכה את המשטרה לאיזשהו גורם שהאזרחים רואים בו כגורם מאיים ומפריע, ולא גורם שבא לסייע לנו. ובדיוק בתוך המקומות האלו, את אומרת, האחריות האישית וכן הלאה, כשמתייחסים אליך כמו ילד עם סנדיץ' ברחוב, אתה בסוף תתנהג כמו ילד. אז בוא נעשה סדר. קרולין, את מתחברת למה שתומר אומר, שבעצם המשטרה מסתכלת עלינו כילדים, או שאת חושבת שההפך, שדווקא המשטרה באה לסדר אותנו ולאשר פה עניינים? אולי הבעיה היא שאין מספיק מכוניות בכביש, אז אין מספיק כנסות, אז עכשיו הם צריכים לחלק כנסות בסיטונאות לאנשים שהולכים בלי מסכה. רק דבר אחד, כן, אנחנו צריכים כל הזמן לקחת גם בחשבון, שזה כבר הרבה זמן. זה כבר המון זמן, ואנשים עייפים וקשה, ויש מצב רוח מאוד דיכאוני, מאוד לנעים. האנשים כבר נמאס, הם רוצים ללכת לבית הכנסת, הם רוצים לראות את הסבים והסבתות שלהם, הם רוצים להחזיר את הילדים לבית ספר, הילדים כבר במצוקה נפשית מזה שהם רק מול מסכים כל היום. נמאס לנו, כן. אז צריך גם קצת, לא, צריך הרבה רגישות כלפי הציבור. אני חושבת שאנשים באמת, מרבית האנשים בציבור הישראלי, הם גם פועלים בשכל ישר, וגם הם זקוקים, וגם מגיע להם כבוד. מגיע להם כבוד, okay. מגיע להם אורך רוח גם של השלטון, השלטונות שהם לא יתאמרו בציבור. אם מדברים על כבוד, בואו ניגע בעניין הבא. שלום. לא רוצה לקום עוד. תראה, יש מעט נשים וגם הן לא ממושמעות. פרים ללקום, לא כמה. חברי, חבר הכנסת יואל רזבוזו ואנוכי, רשימה יוצאת מן הכלל לכנסת ה-24, שמקיפה גיוון אוכלוסייה, שמייצג ומשקף את כלל האוכלוסייה בישראל. טוב, אז ביש עתיד, כמו גם במפלגה של גדעון סער בתקווה החדשה, יש ארבע נשים בעשירייה הראשונה. אתמול גם בני גנץ למעשה מחליט למנות את פנינה תמנו שטה, שרת העלייה והקליטה, לסגניתו. כלומר, הולכת ונוצרת מגמה שנשים בתוך הרשימות ובתוך הפוליטיקה מתחזקות. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם, האם הן מתחזקות כי באמת עניות טובות יותר, ואומרים היורי מגיע להן להתקדם, או שזה איזשהו ניסיון לעשות יחסי ציבור, הנה אנחנו מקדמים נשים, אני דווקא רוצה לפתוח איתך, תומר, הגבר במקום. אני מאוד מקווה שזה לא יחס הציבור. אני מאוד מקווה שאני, מה זה, אני כנראה שיושב מאחורה איזשהו יועץ ואומר להם תשימו ככה וככה וככה, תראה, כן, אבל אין להם דעה משל עצמם, נגיד. אז שני דברים לומר על זה. קודם כל, לפחות התקווה האישית שלי, תראה, זה נושא מאוד ניגע בו מזווית אחרת. התקווה האישית שלי שכל אישה שמגיעה למקום גבוה, תדע שזה בזכות עצמה ולא בזכות היותה אישה. כן, אבל אתה יודע, אני רואה בין המילים שלך שאתה מדבר מאוד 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 זעיר. למה אתה כל כך זעיר? כי מצד שני, באמת מפריע לי שבכנסות האחרונות ראינו את הנוכחות הנשית הולכת ופוחתת. ואנחנו נמצאים בחברה, את יודעת, הקוורטט והקבינט וארבע גברים שמובילים עם היוניקלו של המפלגה, ואת יודעת, לפעמים יש אמירה, אם היינו נותנים לנשים לנהל את המדינה, יכול להיות שכל האגו הגברי היה נעלם והיינו רואים הנהגה טובה יותר. יחד עם זאת, אני אומר, אם אני באמת מאמין בשוויון נשי, אני לא רוצה שאישה תגיע למקום מסוים רק משום שהיא אישה, אלא משום שהיא באמת... אדם טוב וראוי ומתאים לתפקיד. קרולין, אנחנו שנת 2021, צריך לקדם עדיין נשים מתוך המקום של קידום נשים, עוצמה נשית וכל הסיסמאות שאוהבים, או שבכל זאת נשים יכולות להתקדם בזכות הישגיהן.
אני כל כך נמאס לי מכל הדיבור הזה על, על פוליטיקת זהויות וקבוצות מיעוט ואישה שאנחנו 50% מהאוכלוסייה, הלו, כן, שאנחנו גם... יש אפילו יותר כן, שופטות משופטים. פשוט נמאס לי. אני חושבת שזה זה, זה התנסות וזה זה, זה מחפיר... לא, זה מוריד את הכבוד של האישה. נמאס כבר. אני לא יודעת, אני מבינה שצריך לקדם אנשים שנמצאים ברקעים של מצוקה, וצריך לקדם אותם בבתי ספר, וצריך לתת להם את הכלים כדי להתקדם, אבל באיזשהו שלב הם צריכים פשוט להפסיק עם זה ולהגיד, אוקיי, בסדר, עכשיו אתם צריכים לשחות לבד, והרעיון הזה שאנחנו מקדשים כל הזמן את קידום האישה, את קידום בני המיעוטים, ואנחנו צריכים להראות כפני החברה. מה זאת אומרת? אנחנו צריכים באמת נציגים בכל שכבות החברה, גם בפוליטיקה, גם בשירות הציבורי, גם בעולם העסקי, בכל העולם, שהם טובים, שהם אוהבים את מה שהם עושים, שהם עושים את זה מתוך מסירות נפש, והם יודעים איך לעשות את העבודה. ואם מישהו לא יודע איך לעשות את העבודה, והוא בא מקבוצה מיוחסת של אנשי מיעוט, ואי אפשר לפטר אותו כי מפחדים שיגידו שאתה גזען, אז מה עשינו בזה? כן, אבל אני רוצה לתת לכם תשומת לב לעניין אחר. יש עכשיו איזושהי התעוררות כזאת, באמת לרוץ אחרי הכל נשי. אין דבר כזה כל נשי, וגם אני אסביר לכם למה. אני דיברתי עם חברות סקרים, ביניהן פאנל דיירקט, סליחה, דיירקט פולס, שהם סיפרו לי בשבוע שעבר שנשים למעשה נסקרות בסקרים הפוליטיים בערך ב-20-30%, שזה נתון מאוד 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 נמוך. אז למה לפוליטיקאים כל הזמן לרדוף אחרי העניין הזה של לשים נשים בקדמה, אם זה לא כל כך עובד? אני יכולה רק להגיד דבר אחד? כן, קרולין, בבקשה. סליחה. גלית דיסטל שעכשיו קיבלה שריון מהליכוד. נכון, מקום עשירי בליכוד. זהו, אז אומרים, אישה, היא אשת מקצוע מהשורה הראשונה, היא מייצגת היטב ובצורה קולחת את עמדות הליכוד כבר הרבה מאוד שנים, בתור עיתונאית, בתור מישהי שיושבת וחושבת על הדברים. אז להגיד שהיא מקודמת או שזה זה, זה, זה כבוד גדול לנשים בישראל, אני מרגישה כבוד לישראל שיש לנו אנשים שהם טובים, נשים וגברים, שאפשר לקדם אותם בפוליטיקה. ועוד פעם, אני לא אוהבת את ההתמקדות דווקא במין שלה, כנה לגבי הילד שקד, כנה לגבי... כן, אבל זה מה שהפוליטיקאים עושים בעצמם, כשהם מציגים את הרשימות והם בעצם אומרים, הנה, יש לנו כך וכך נשים בעשירייה הראשונה. אני לא אוהבת. כן, תומר, מילה סיפור בעניין הזה. כי כן חשוב לומר מהצד השני, שאם זה לא היה קורה, אולי עכשיו זה נראה לנו קצת צבוע ובצורה מאוד מלאכותית, אבל אתה גם צריך לזכור שכשזה לא היה, אז ראינו ירידה במספר אנשים בכנסת, מאוד קל, הרבה פעמים החברה הישראלית, בייחוד שמורכבת מקליקות, גם צבאיות, גם בהייטק, יש לנו שתי מפלגות שמכריזות שלא יכניסו נשים לרשימה שלהם, וגם את זה חשוב להגיד. ולכן, דווקא בהקשר הזה, לי באופן אישי, אולי זה קצת מוזר, אבל בהחלט חשוב שזה יאמר ויעשה, ובתקווה אני אשב פה עוד 5 שנים, קרולין ואני, ונדבר על זה שלא צריך את זה, כי יש השוויון המגדרי, או נקרא לזה החלוקה המגדרית בחברה הישראלית, חלחלה גם אל הפוליטיקה. אוקיי, אנחנו עוברים לעניין הבא. בשנת 2004 הוקמה הרשת החברתית פייסבוק על ידי הסטודנט היהודי מרק צוקרברג. 17 שנה מאז הקמתה, פייסבוק שולטת ביד רמה במרחב האינטרנטי והחברתי. הרשת החברתית שינתה את אופן צריכת התקשורת בכל העולם והפכה את הפרטיות שלנו לנחלת הכלל. טוב, 17 שנה חלפו ככה ממש בצ'יק צ'אק מאז שמרק צוקרברג ושלושת שותפיו ייסדו את פייסבוק, מאז הם כבר הספיקו לריב, לשנות את השם, לסיים את זה בתביעות, במשפטים ובפשרות, ובכל זאת ספרו לי כל אחד מכם ממש ב... ממש בדקה, איך פייסבוק שינתה את חייו לטוב או לרע, או בכלל את העולם. תומר. קודם כל, אני מרגיש זקן. את פתחת ואמרת, הצעירים מתחסנים קודם 17 שנה, אני לא מאמין. אני עוד זוכר את היום שבו פתחתי את החשבון פייסבוק שלי. אני חושב שהפכה אותנו ליצורים הרבה יותר חברתיים בצורה מסוימת, וגם ליצורים הרבה יותר מסכנים קצת. זאת אומרת, הרבה יותר אכפת לנו איך אנחנו נראים. אנחנו כבר לא נהנים מהחופשות שלנו, אלא רק חושבים איך יעלה הפוסטה. ועושה פרסום וצילום ולייקים. התמונות שאנחנו עושים. ומצד שני, תשמעי, אני אומר, לפחות על עצמי, יש להם חברים באמת בכל העולם. אני עוד זוכר, אני עוד מאלה שטיילו במזרח עם רשימות אימיילים. אני לא יודע אם הייתי מצליח לשמור איתם על קשר, ואני מרגיש שחופש הביטוי שלי בצורה מסוימת גבר. יחד עם זאת, היום אני גם יודע שחופש, נקרא לזה, מראים לי מה שרוצים שאני אראה, ולא
בהכרח את מה שאני רוצה לראות, וגם זו בעיה. אוקיי, קרולין קליק. אני חושבת ששמענו עכשיו את הצד הטוב של פייסבוק, והצד הרע של פייסבוק זה שהם הרסו את כל מערכת העיתונות בעולם, כי הם הרסו את כל המודל העסקי של העיתונים, גם המקומיים וגם הלאומיים, לא רק בישראל, אלא בכל העולם, משום שהם לקחו את כל הכנסות הפרסום לעצמם, ועל כן בעצם הם היום שולטים ביד רמה בתקשורת בכל העולם, באופן שאף גורם לא שלט בתקשורת בתולדות המין האנושי. על כן אני חושבת שהריכוזיות שהם יצרו והשליטה המוחלטת בתקשורת בכל מערכות העיתונות בעולם, זה דבר מאוד מסוכן ומאוד מאוד חשוב שגם בישראל הכנסת תחוקק חוק שמוריד את המונופול של פייסבוק, מתחיל למסות אותם בצורה רצינית, וכמובן שזה צריך להיעשות בכל העולם. עושים איפה ואיפה בפייסבוק, בין ימין ושמאל, אנחנו רק ראינו פייסבוק, מרק צוקרברג, טוויטר, אז אנחנו נמשכים לאותה... אני צונזרתי. את צונזרת בפייסבוק? אני, מה אמרת? זה לא צונזרתי, אני מ-15 הם מורידים בצורה דוקה את החשיפה של אנשים לפוסטים של אנשי ימין. אני בשנת 2015, כל פוסט שלי בפייסבוק זכה בלמעלה מ-100,000 קוראים. ובבת אחת זה ירד ל-5,000, בבת אחת, וכל פעם שזה עולה, הם עוד פעם מוחקים לי. אז אני יודעת בוודאות שזה קורה, כי זה קרה לי באופן אישי, וזה ממשיך לקרות לי, אז כן. אני אתן לסיכום כך, אנחנו מוכרחים לעבור לעניין הבא, אני אתן לכם סיכום קצר, תומר, רק תגיד לי אם אתה מסכים או לא, אני חושבת שפייסבוק עשתה, רגע, אני רוצה שתשמע את הצד שלי, אני חושבת שפייסבוק, מעבר לשליטה ומה שאת מדברת, קרולין, שאת צודקת, היא עשתה גם דברים נפלאים, אני ראיתי בעלי מוגבלויות ואנשים שלא היו להם חיי חברה ומצאו אותם בתוך הרשת, ראיתי אנשים מבוגרים שנמצאים כל היום בתוך הפייסבוק ונהנים מהנכדים והמשפחה, ואני רוצה, עם העניין הזה החיובי, לסיים איתכם ולהגיד לכם תודה רבה לתומר ולקרולין שהייתם איתנו כאן בדיון המרתק את זה, אז זה תודה רבה לשם. תודה רבה. תודה רבה. אנחנו עוברים לעניין הבא שלנו. לפני 24 שנים התרחש אסון המסוקים, אירוע שבאמת נחרט בזיכרון הלאומי ובלב של כולנו, לאחר ששני מסוקי הסעור של חיל האוויר הישראלי התנגשו מעל עמק החולה, ובאירוע המצער נהרגו 73 חיילים שהיו במסוקים. מצטרפת אלינו שולי מועלם, אלמנתו של סגן אלוף משה מועלם, זיכרונו לברכה. שלום הרב לך שולי. שלום וברכה. תראי, אני נורא, אני מדברת לך באמת, יש לי ממש צמרמורת בגוף, אני זוכרת שהייתי ילדה, אני זוכרת איפה הייתי, אני חושבת שכל המדינה זוכרת איפה הייתה ברגע זה, ובאמת אנחנו חווים את זה, שמים על זה את הזרקור פעם בשנה, אני בטוחה שאת חיה את זה כבר 24 שנים ברציפות. אני לחלוטין מסכימה איתך, בעיקר מה שאני שומעת מאנשים, זה שהם זוכרים איפה הם היו בשני מאורעות שהיו מאוד מאוד קרובים האחד לשני, ברצח רבין, ושנה ושלושה חודשים אחר כך באסון המסוקים. בשבילי, הצבא היה הבית, הבעל שלי היה איש קבע, מגד בגולני, והלבנון הייתה חלק מהחיים שלי. ואחד הדברים מדהימים באותו שבוע, זה שגם אני וגם שאר המשפחות של אסון המסוקים ידעו על הטיסה הזאת. בדרך כלל לא ידענו מתי נכנסים בדיוק ובאיזה דרך נכנסים, אבל מזג אוויר הזה היה כל כך סוער, זאת הייתה שנה כל כך סוערת בחורף, וביטלו פעם אחת וביטלו פעם שנייה, וביום שלישי החליטו שנכנסים, מזג האוויר טיפה התייצב, וההתרסקות הייתה בדרך. דקה לשבע בערב, ואני גרנו אז בבאר שבע, היינו הורים לשתי ילדות צעירות, ואני קיבלתי טלפון ראשון ברבע לשמונה בערב מאחי, שאמר ששני מסוקים התנגשו והתרסקו מעל קריית שמונה, אם אני יודעת על זה משהו. באותה שנייה נבטה בבטן שלי הידיעה שמלווה אותי מאז כל השנים, שהבעל שלי נהרג. הרגשת? ממש הרגשת? צריך להגיד ש... כן. הייתה השנייה, היה כל השנים, אני שואלת את עצמי, איך הרגשתי בשנייה שזה קרה, בדקה לשבע בערב,
בזמן של ההתנגשות וההתרסקות, אבל לי הייתה הידיעה ברורה שמועלם נהרג, והדבר הבא שעשיתי היה להרים טלפון לצבא. שולי, תודה רבה לך, תודה רבה לך ששיתפת אותנו בדברים האלה. לפני סיום אנחנו רוצים לעדכן אתכם בתחזית מזג האוויר המאוד מאוד סוערת ביממה הזו. החל מהערב צפויים לנו גשמים שיתחזקו בהדרגה וילובו בסופות רעמים. קיים חשש להצפות, להצפות ושיטפונות בדרום הארץ ובנחלי מדבר יהודה. בשבת הגשם יפסק ותורגש למעשה התחממות קלה, זה יהיה גם בימים שלאחריו בשבוע הבא. אנחנו סיימנו כאן להיום, תודה רבה לכם שצפיתם. מיד אחרינו יעקב ברדוגו עם תוכנית מיוחדת לסגירת הרשימות לכנסת. תודה ולהתראות.